רב קרמל, ברוכים הבאים. עכשיו אני רק מותר לדבר בעברית. עד שהגעת, היינו מדברים באנגלית, אבל זה אסור. מכאן להלאה, עד סוף השיעור, רק מדברים עברית. ברוכים הבאים. אין שום בעיה, גם לפני קצת פחות מ-50 שנה, כשהיו לי תלמידים מארצות הברית, דיברנו רק בעברית. אהה, אז זה טוב. בתוך חודשיים הם דיברו בעברית שוטפת. כן, זה הבעיה שעכשיו היום אתה יודע שבדרך כלל בבתי ספר לא לומדים עברית כל כך. וחבל. אין כמעט בית ספר שזה עברית בעברית ממש, כמו שהיה לפני כמה דורות. נכון, מפסידים מזה. כי קשה מאוד ללמוד תורה לא בעברית. כן, הבנתי. אוקיי, עכשיו אתה מוכן להתחיל? אני קורס. לא, אני אשים המקורת בצ'אט, אתה תשים, you know, share, you'll do share. אני לא יכול לעשות share אם אני לא co-host. אתה co-host, אתה כבר co-host. בסדר, אז אני כבר עושה את זה. אני רק רוצה להגיד כמה מילים צריכים, you know, שאנשים ידעו, שזה באמת זכות גדול לנו, שהרב קרמל ייתן שירים, כמה שירים, 6 שירים עכשיו במזכרת הזאת, והרב קרמל הוא הראש כולל, הוא רק שלח לי את הביו באנגלית, אז אני צריך לתרגם כשאני קורא הביו מאנגלית לעברית, אבל הוא הראש כולל של כולל ארץ חמדה בירושלים, ובאמת עושים עבודה מאוד חשובה שהם שולחים רבנים לכל תפוצות בכל העולם, מראה הבזק זה השאלות והתשובות שאנשים שולחים מכל הארץ להרב קרמל, you know, לענות על השאלות שמגיע. הרב קרמל למד בישיבת איפה מה הבעיה? זה לא פועל עכשיו, אוקיי. למד בישיבת קריית ארבע, ובאמת אני מאוד, מאוד שמח ש הסכמת להעביר שירים, ואנחנו מצפים לשמוע את דברי תורה שלך. אז בבקשה, הרב קרמל. תודה רבה, הרב קלמן. אני תמיד שמח לפגוש אותך או בארץ או בטורונטו, ולתת גם שיעורים אצלכם ב-Jewish Action בטורונטו. אבל ברוך השם, יש לנו את הזום. זה עוזר להתגבר במידה מסוימת על הבעיות של המגפה. ואנחנו יכולים ללמוד תורה ביחד, אנשים מהרבה מקומות, ראיתי בציבור אנשים שהם כבר ידידים הרבה שנים, ואני שמח לראות את כולם. אז אנחנו נתחיל את הסדרה של השיעורים, שתעסוק בדוד המלך, השאלה שנעסוק בה היום היא, האם מדינה יהודית, אמורה להיות, וסליחה שאני משתמש במילה האנגלית, מונרכיה, מונרכי, או דמוקרטיה, וכבר לא צריך להגיד את זה בהגייה של אנגלית. אתם יודעים שכשכתבו את מגילת העצמאות של מדינת ישראל, היו המון ויכוחים. הרבה מאוד קולבוסים נשתברו כשכתבו את הנוסח של מגילת העצמאות. ובמגילת העצמאות, שהיא לא חוקה, אבל היא מסמך יסוד, הכריזו על מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. השאלה אם צריך את זה. השאלה איפה המציאו את הדמוקרטיה. אנחנו רגילים לחשוב מבחינה היסטורית, שהרבה מאוד דברים הומצאו ביוון, כמו למשל התיאטרון או כל מיני דברים אחרים. אבל בעצם, לדעתו של הכוזרי, הרבה מאוד דברים הומצאו בעם ישראל, הועתקו על ידי היוונים, ואחרי זה הועתקו מהיוונים על ידי הרבה מאוד תרבויות אחרות. ומה שאני רוצה לטעון היום, שבזבזו מילה במגילת העצמאות, ומדינה יהודית היא בעצם מדינה דמוקרטית, ואני רוצה להסביר למה אני חושב כך ומה המקורות לזה. אנחנו נתחיל במקור מספר 1, בדברים פרק י' זין, פסוקים י' ד' ו' ת' ו', שם נמצאת פרשת המלך,
רב קרמל, והתורה אני... אומרת לנו. אני רק, כן. אם אתה יכול לעשות את הדף יותר גדול, שאפשר לראות את זה. בוודאי, okay. עכשיו זה יותר טוב. כן, אה, זה, אוקיי, okay, מצוין. יופי. הנה, אם עכשיו זה יותר טוב, אז אני שמח מאוד. אתם רואים אותי, נכון? כן, כן, כן. מצוין. עכשיו הגדלתי את זה, מישהו קשקש במסך, זה לא טוב, אבל לא נורא, אנחנו נתגבר על זה. אני קורא מספר דברים פרק י"ז, פרשת המלך. כי תבוא אל הארץ, אשר השם אלוהיך נותן לך, וירשת וישבת בה, ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. הפתיחה הזאת היא פתיחה מאוד מעניינת. היא מתחילה בניסוח קזואיסטי, לא בניסוח מוחלט, אפודיקטי, אלא ניסוח קזואיסטי, כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך וירשת וישבת בה. ואז, ואמרת, וזה כי תאמר, אשימה עליי מלך. ואנחנו יודעים שכבר התנאים חלקו בשאלה אם זו מצווה או לא מצווה, הלכה למעשה יש קונצנזוס גדול של ראשונים שאומרים שזה כן מצווה. אבל כבר עכשיו אנחנו מוצאים לכאורה איזושהי הסתייגות. אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. נשאלת השאלה, האם זה רמז לבקשה שתהיה בזמנו של שמואל הנביא? כששמואל היו היבטים מסוימים בה שהוא כעס עליהם, ואולי גם על מה שהם אמרו, שהם רוצים מלך ככל הגויים, או שיש כאן משהו אחר לגמרי. בביטוי הזה, ואשימה, ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביב אותי. ועכשיו, הניסוח משתנה. מניסוח של מותנה, עוברים לניסוח מוחלט. שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוהיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. תדעו לכם שההבדל בניסוח מותנה לניסוח מוחלט בתורה, יש לו משמעות אדירה, מהרבה מאוד היבטים ובחינות. אני אתן לכם דוגמה, ההזערה בתורה היא לעולם בלשון מוחלטת. העונש לעומת זה הוא לעולם בלשון מותנית. כאן פסוק י' הוא בלשון מותנית, כי תבוא, ופסוק תצבב הוא מוחלט, בלשון מוחלטת, סום תשים. לא כי תשים, אלא סום תשים. אנחנו נתרכז אבל בשאלה, מי בוחר את המלך? כתוב, שום תשים עליך מלך, אשר יבחר השם אלוקיך בו. כלומר, מי בוחר את המלך? מי שבוחר את המלך זה הקדוש ברוך הוא. ואז התורה באה ומצווה, מקרב אחיך תשים עליך מלך. אם הקדוש ברוך הוא בוחר, למה צריך לומר לנו מאיפה אנחנו בוחרים את המלך? דווקא מישהו מעם ישראל, ויש גם איסור, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי, אשר לא אחיך הוא. אם הקדוש ברוך הוא בוחר את המלך, זה מיותר לכאורה. ולכן, אנחנו נלמד עכשיו, איך הרמב"ן מנסה לתת לנו שלושה הסברים למה שכתוב כאן. עכשיו הרמב"ן, חי תחת מונרכיה. לפני שהוא עלה ארצה, הרמב"ן חי בספרד, תחת מלך נוצרי, מלך עם סמכויות מאוד מאוד רחבות. הרמב"ן היה איש מפורסם וידוע בחצר שלו, הוא היה מוזמן למלך בכל מיני אירועים, הוויכוח הגדול מפורסם, והרמב"ן הזה, עומד לחדש לנו חידוש עצום, למרות שהוא גדל וחי רוב ימיו בדיקטטורה, הוא ייתן לנו פה שיעור מדהים. הרמב"ן מקשה את השאלה,
אם הקדוש ברוך הוא בוחר את המלך, מה פשר האיסור לא תוכל לתת עליך איש נוכרי? ולכן, תירוץ ראשון הוא אומר, לדעת רבותינו יש בכתוב הזה תנאי מסתר, יומר, שום תשים עליך המלך שיבחר השם בו, אם תוכל לעשות כן, שיענך השם בנביאים. אבל איש נוכרי לא תוכל לתת עליך לעולם. אומר הרמב"ן, שום תשים עליך המלך אשר יבחר השם אלוקיך בו, זה עליך תחילה. אם אנחנו נזכה שיהיו לנו נביאים, שיגידו לנו את מי הקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא יבחר. אבל אם לא יהיו לך נביאים, ותרצה להקים מדינה ישראלית, יהודית, עברית, לא משנה כרגע איך נקרא לזה, אסור לך למנות מישהו לא יהודי. דרך אגב, אני מעלה פה לדיון במאמר מוסגר את השאלה, האם במדינה יהודית זה בסדר שיהיה חבר כנסת לא יהודי? והרב ישראלי מורי ורבי כתב על העניין הזה, והוא לא ענה את התשובה שענה הרב הרצוג שאין לנו ברירה, אלא הוא אמר שזה בכלל לא בעיה. אבל עכשיו אנחנו לא נדבר על השאלה הזאת. בכל מקרה, התירוץ הראשון של הרמב"ן אומר יש שני מצבים. מצב שבו יש נביאים לעם ישראל, הנביא מספר לנו את מי הקדוש ברוך הוא רוצה, והוא יהיה המלך. אם לא יהיו נביאים, אז אנחנו יכולים לבחור את מי שאנחנו רוצים, בתנאי שהוא לא נוכרי. הרמב"ן כנראה מרגיש שיש כאן בעיה, ולכן הוא מביא פירוש שני, ועל דרך הפשט אמרו, שום תשים עליך מלך, אשר יבחר השם אלוקיך בו, ולא אשר שנה השם אלוקיך, כי הוא בחר בישראל, ולהיות המולך מבחורה ולא מקרב העמים אשר שנה. לפי הסבר זה, מה יוצא? הבחירה נתונה בידי עם ישראל, לא בידי הקדוש ברוך הוא. אין כאן בכלל אב האמינה שהקדוש ברוך הוא בוחר את המלך. מי שבוחר את המלך זה עם ישראל, אבל עם ישראל צריך לבחור מלך מתוך עם ישראל. זה הפשט לפי הרמב״ם. ועכשיו, הרמב״ם יודע שגם זה קשה. למה? כי לכאורה כתוב אשר יבחר השם אלוקיך בו. אז לפי הפירוש שהוא הביא עכשיו, מה זה אשר יבחר השם אלוקיך בו? אם הוא היה בוחר. אבל אתה בוחר. אבל אל תבחר מישהו שהוא לא היה בוחר. אבל זה לא כתוב. כתוב שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. כלומר הקדוש ברוך הוא בוחר אותו. ולכן עכשיו הרמב"ן מביא לנו תשובה שלישית מדהימה שיש בה חידושים שבלשון חז"ל היו קוראים להם מרפסן איגרי, כלומר משטחים הרים. אומר הרמב"ן, ודעתי בדרך הפשט, כי טעם אשר יבחר, מה זה אשר יבחר? שכל מולך על עמים, על עמים, לא על עם ישראל. מעת האלוהים היא לא. כעניין שכתוב בספר דניאל, די שליט אילה במלכות אנשה, ולמן די איץ בי איתנני. כלומר, הקדוש ברוך הוא זה שממליך את המלכים. הממליך מלכים, כמו שאמרנו בתפילה של ימים נוראים, ולא המלוכה. וכך אמרו, במסכת בבא בתרא, דף צדיקה לפמוד בי. אפילו ריש גרגותא, כלומר אדם שאחראי על המים, על בור המים בכפר, מי ממנה אותו? מנשמי עמוק מלא, כלומר, תכף נבין, הרי מי שבוחר אותו זה אנשי הכפר. אלא אומר הרמב"ן, יאמר שום תשים עליך מלך, כל אשר יהיה נגזל מן השמיים שימלוך. ואם הוא מקטני שבטי ישראל ומשפחתו הצעירה, זה גם בסדר. אבל איש נוכרי לא תמליך עליך לעולם. אומר הרמב"ם, מי שבוחר את המלך זה עם ישראל.
והם לא צריכים לחפש בכלל נביאים. אבל אחרי שעם ישראל בוחר את המלך, מתברר שזה מי שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל יש איסור להמליך עלינו אשתוכי. יש פה חידוש אדיר. כל המון ככל שדי. כשעם ישראל בוחר מישהו, הוא מגלה את רצון השם. הנביא לא אמור בכלל להתערב בשאלה הזאת, לפי דעתו של הרמב"ן. זה לא לכתחילה שהנביא בא ואומר, תבחרו את דוד או תבחרו את שאול. מי שבוחר לכתחילה זה העם. זה עדיין לא אומר שזו דמוקרטיה. כי גם אם בוחרים מישהו ונותנים לו את כל הסמכויות, זה עדיין לא מבטיח דמוקרטיה. אבל זה בכלל מעמיד את המקום של המלך במקום אחר לגמרי. זה לא מישהו שיש לו דם כחול, זה לא מישהו שהקדוש ברוך הוא אמר לו באיזה התגלות או דרך נביא, אתה נבחרת לשלטון. לא. מי שבוחר אותו לשלטון זה עם ישראל, ולכן גם מסתבר שהם גם יכולים לקחת לו את השלטון. אנחנו לא נדבר עכשיו על השאלה הזאת. האם ניתן לפטר מלך שנבחר על ידי עם ישראל, או מלך שנבחר אפילו על ידי נביא? אולי באחד השיעורים הבאים. בכל מקרה, מגלה לנו פה הרמב"ן מה כוחו של עם ישראל. כשרוב עם ישראל בוחר מישהו, הוא מגלה שהקדוש ברוך הוא בחר אותו. ועכשיו ממשיך הרמב"ן ואומר עוד חידוש אדיר. וכן על דרך הפשט, המקום אשר יבחר השם אלוקיכם בו, כל שיבנו שם בית מקדש להשם, הכל מרצון השם. אנחנו רגילים להסתכל על הר הבית כהמקום אשר יבחר השם. מה הפירוש? שבא הנביא ואמר לנו, זה המקום. כפי שמתואר למשל בספר שמואל ב' פרק אף ד'. אבל אומר הרמב"ן לא. המקום שעם ישראל יבחר, זה מגלה את המקום שהקדוש ברוך הוא בחר. יש כאן שני חידושים עצומים. הרמב"ן מוסיף פה גם את הפן האוניברסלי. זה לא משהו שהוא מיוחד לעם ישראל, אלא כל מולך על עמים מאת האלוהים היא לו. כלומר, לכל עם יש אפשרות לבחור לעצמם מלך, וכך הם יגלו את מי הקדוש ברוך הוא רוצה שינהיג אותם. זה באמת משהו חדש לגמרי, אבל זה הרמב"ן. מי לנו גדול מהרמב"ן? כך הרמב"ן מסביר למה זה מוגדר בתורה ככל הגויים, ככל הגויים אשר סביבותיי. כי זה לא משהו יהודי מיוחד, ישראלי מיוחד. זה כלל בהלכות שלטון וזה כלל אוניברסלי. גם מאות שנים אחרי הרמב"ן, הנציב מוולוז'ין, בא להעמק דבר, גם הוא מדבר באותו מקום על אותו עיקרון בדרך קצת אחרת. אומר הנציב בהעמק דבר, ונראה, דמשום דהנהגת המדינה משתנה, אם מתנהג על פי דעת מלוכה או על פי דעת העם ונבחריהם. ויש מדינה שאינה יכולה לסבול דעת מלוכה. ויש מדינה שבלא מלך הרי כספינה בלי קברנית, בלי רב חובל. ודבר הזה אי אפשר לעשות על פי הכרח מצוות עשה, שהרי בעניין השייך להנהגת הכלל נוגע לסכלת נפשות שדוחה מצוות עשה. כלומר, אם אתה לא בוחר שלטון שמתאים למדינה מסוימת, לקהל מסוים, לציבור מסוים, לאזרחים מסוימים, לא לפי מה שמתאים להם, זה סכנת נפשות. משום אחי, לכן,
לא אפשר לסוות בהחלט למנות מלך כל הזמן שלא עלה בהסכמת העם לסבול עול מלך. כלומר, הנציב מסביר פה למה זה תלוי ברצון של העם, למה הפסוק הראשון, פסוק י' מתחיל בכי, למה זה ניסוח מותנה. אומר הנציב, כשהעם מחליט, הוא מדבר בעצם על כל העם, שהוא רוצה לבחור מלך ולא תנועת שלטון אחרת, אז בעם ישראל יש מצוות עשה לסנהדרין למנות מלך. אבל אם העם לא רוצה, אי אפשר למנות מלך. בואו ננסה ונבחן את הדברים עכשיו בהיסטוריה של עם ישראל. בואו נלך למלך הראשון. מי היה המלך הראשון? יש לזה מחלוקת בחז"ל. יש דעות בחז"ל שמשה היה המלך הראשון והיה ישו מלך. יש דעות שיהושע היה המלך הראשון. כמו למשל במדרש, במדרש ההלכה על פרשת אמור, שם כתוב ששאול היה המלך הראשון. מהרמב"ם משמע וגם ממקומות אחרים שיהושע היה המלך הראשון. יש כאלה שאומרים שדוד היה המלך הראשון. בכל מקרה, בואו נראה איך מינו את יהושע. לכאורה, יהושע בן נון, אנחנו עוברים למקור מספר 4, הוא נתמנה על ידי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו למנות את יהושע תחתיו. אז יש לנו פה את הנביא הכי חשוב, הכי חזק, ברמה הכי גבוהה, משה רבינו שאומר לנו, שהקדוש ברוך הוא אמר לו למנות את יהושע. זה ממש אשר יבחר השם אלוקיך. לא זו אף זו. בהתחלת ספר יהושע, כמו שאתם רואים בפרק א', הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מתגלה ליהושע בן נון, ואומר לו, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה אל הארץ, אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל, לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך. כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. אני ממנה אותך להיות המנהיג, אף אחד לא יערער על זה. חזק ואמץ, כי אתה תתחיל את העם הזה, את הארץ אשר נתתי לאותם לתתך. רק חזק ואמץ. לכאורה, כאן צריך לשים נקודה. יש מה לשאול את עם ישראל אם הם רוצים או לא? משה אמר, הקדוש ברוך הוא התגלה ליהושע בכבודו ובעצמו, אז מי שואל את עם ישראל? אבל לא. הכתוב מגלה לנו שיהושע סיפר את זה לעם ישראל, והוא חיכה לתשובה שלהם. ומה הייתה התשובה? אני קורא עכשיו בפסוק ט"ז, ויענו את יהושע לאמור, כל אשר ציוויתנו נעשה, ואל כל אשר תשלחנו נלך. אנחנו נשמע בקולך, אנחנו מקבלים אותך כמנהיג שלנו. אנחנו מקבלים אותך כמנהיג שלנו, כמו שהקשבנו למשה. ככל אשר שמענו אל משה, כנשמע אליך. רק הם מתפללים, יהיה השם אלוהיך עמך, כאשר היה עם משה. כל איש אשר ימרה את פיך ולא ישמע את דבריך לכל אשר תצבנו, יומת. רק חזק ואמץ. שימו לב שהעם משתמש בלשון שיהושע אמר להם שזאת הייתה הלשון של הקדוש ברוך הוא. אבל יש כאן כמה ניואנסים מאוד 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 משמעותיים. מי קבע שחייבים לציית לפקודות של המלך? האם הקדוש ברוך הוא אמר ליהושע, כולם חייבים לציית לפקודות שלך? לא, זה לא כתוב. כתוב, אתה צריך לציית לפקודות שלי, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע. אבל האם העם חייב לציית לפקודות של המלך? לא. הם אומרים אנחנו נעשה את זה. ולא רק זה, שאנחנו ניתן את הסמכויות
לטפל במי שלא יקשיב לך ולא יעשה את מה שאתה אומר. כל איש אשר ימרה את פיך ולא ישמע את דבריך לכל אשר תצוונו, לא כתוב כאן תמית, כתוב כאן יומת. כלומר, אתה לא תצטרך לטפל בו. אנחנו נטפל בו כי אנחנו קיבלנו על עצמנו את ההנהגה שלך. שימו לב, הדבר הזה נכתב לפני 3,500 שנה. זה אומר שמקור הסמכות של המלך לשלוט ולהעניש הוא לא הקדוש ברוך הוא. הוא העם. לכתוב דבר כזה לפני 3,500 שנה, זה היה חידוש אדיר, אדיר. אל תשכחו שביפן עד לפני 80 שנה, המלך, הקיסר, היה אלוהים. אני לא מדבר על מצרים העתיקה, אני לא מדבר על בבל או על אשור. החפיפה בין המושג מלך ואלוהים הייתה מוחלטת. פה אנחנו שומעים דבר אחר לגמרי. מקור הסמכות הוא העם. על מה שהתווכחו באנגליה לפני פחות מ-1,000 שנה, פה זה כבר הוכרע לפני 3,500 שנה. מקור הסמכות הוא העם ולא אלוהים. אוקיי. אם למישהו יש שאלות, אני מוכן לעשות רגע הפסקה קצרה ולשמוע. הרב קלמן, זה מקובל או שנעשה את זה בסוף? כן, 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 אם אתה, אם מישהו רוצה לשאול עכשיו, בסדר. בסדר, מצוין. אולי אתה רוצה לראות בצ'אט, רק יש שאלה אחת, אני חושב. אוקיי, אני אסתכל, אבל אני עונה רק אם זה כתוב בעברית. אה, לא, לא. זה לא פייר. אוקיי, אוקיי, אני רואה פה את השאלה. מה שאני מבקש, לשלוח לי את השאלות האלה, שהן לא נוגעות ישירות לשיעור, באימייל, ואני אענה לכם. אפשר לשלוח לי את זה גם באנגלית וגם בעברית. בסדר? בסדר. יש למישהו שאלה שנוגעת לדברים שאמרתי עד עכשיו? לא להתבייש. עכשיו נדבר על השלכות על מה שאתה מדבר. כן, טוב. אם אפשר, אז אם אתה חושב שגם כשעונים לקדוש ברוך הוא או דרך משה, שהעם אומרים נעשה ונשמע, זה, מזה אפשר לומר שהתוקף של התורה הוא מהקבלה של העם? אתה יודע מה? אתה מעורר פה נקודה מאוד חשובה, והתשובה היא כן. אוקיי. גם הקדוש ברוך הוא, שקפה עליהם אר כגיגית, חיכה לתשובה הזאת. ואנחנו נראה בהמשך איך הקדוש ברוך הוא מתנהג, ומה ההשלכה של זה לגבי מלך. אני רק אזכיר פה נקודה מאוד מעניינת. המילה מלך בעברית, יש לה משמעות גם בקודש וגם בחול. מלך זה מלכויות בראש השנה, זה הקדוש ברוך הוא. לא רק מלך בשר ודם. ומלך זה כמובן גם בשר ודם. אבל המילה אלוהים, יש לה שלוש משמעויות. המילה אלוהים, יש לה במשמעות של קודש, הכוונה היא לקדוש ברוך הוא, ויש כאלה שמקפידים להגיד אלוקים. אבל אלוהים זה גם מנהיג, שר פוליטי, מלך. אלוהים לא תקלל. ונשיא בעמך לא טהור, אין הכוונה היא שם לקודש, הכוונה היא למנהיג. אבל אלוהים זה גם שופט. עד האלוהים יבוא דבר שניהם. ועוד הרבה דוגמאות כאלה. זה מאוד מעניין. זה נכון לשני הכיוונים. אבל בואו נתקדם קצת הלאה ונחזור חזרה לשאלה הזאת. אני עובר עכשיו ברשותכם, למקור מספר 5.
אם מישהו שואל בכל אופן, מה נפקמינה להיום, אז אני אגיד לכם, בישראל יש גרפיטי, שקבוצה מסוימת כותבת אותו בכל מיני מקומות. השם הוא המלך. ויש כאן התרסה כלפי השלטון שנבחר על ידי הציבור. מי שכתב את הגרפיטי הזה, הוא התכוון לומר, מי אתם הממשלה? מי אתה ראש הממשלה? מי... אין לכם שום סמכות, אני מקשיב רק לקדוש ברוך הוא. לפי מה שלמדנו עד עכשיו, זו טעות חמורה בהבנת העניין. אבל בואו נתקדם על. בואו ניקח דוגמה לא מיהושע, עליו כבר דיברנו, אפשר עוד להמשיך לדבר עליו הרבה. נעבור לשאול. שאול נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא באמצעות שמואל הנביא, וגם על ידי העם. ובואו נראה מה היה התהליך ומי יותר חזק. האם ההחלטה של הנביא יותר חזקה, או ההחלטה של העם יותר חזקה? שאול ונערו הולכים לחפש את האתונות. אולי בהזדמנות אחרת צריך להסביר מה פירוש ללכת לחפש אתונות. בכל מקרה, תוך כדי חיפוש האתונות, הם מגיעים אל הנביא המפורסם, הרועה של אותה תקופה. הם מגיעים אל שמואל. והקדוש ברוך הוא מגלה לשמואל שהמועמד שלו להיות מלך אמור להגיע אליו. ושימו לב מה קורה. אני קורא בשמואל א', פרק ת', מפסוק כ"ה. וירדו מהבמה, המקום שבו הקריבו את הקורבנות, העיר, וידבר עם שאול על הגג. מי מדבר עם שאול על הגג? שמואל. מי עוד נמצא על הגג? רק שניהם. שימו לב, מדובר פה על משהו סודי. וישכימו למחרת בבוקר. והיא קהלות השחר, ויקרא שמואל אל שאול, והוספתי פה את המילה, רק אל שאול הגגה, לאמור, קומה והשלחך. ויקום שאול, ויצאו שניהם, רק שניהם, הוא ושמואל החוצה. הם היורדים בקצה העיר, ושמואל אמר אל שאול, יש לך נער, אבל תגיד לו להתקדם, אמור לנער, ויעבור לפנינו, ויעבור, ואתה, אני מוסיף את המילה לבדך, עמוד כיום והשמיעך את דבר האלוהים. הכל נעשה בסודי סודות. ממי הוא פוחד שמואל? זה לא כמו המשיכה של דוד, שאם שאול ישמע על זה, הוא יהרוג את שמואל. פה אין מלך אחר, זה לא מסוכן. למה שמואל עושה את הכל בסודיות? והוא מושך את שאול, ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו, וישקהו, ויאמר, הלא כי משכחה השם על נחלתו לנגיד. אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה המלך. אני מושך אותך בשם השם לנגיד, נגיד, זה מילה אחרת בעברית למלך. יש הרבה מילים בעברית למלך. והוא הזהיר אותו, אל תספר את זה לאף אחד. מאיפה אנחנו יודעים את זה? כי בפרק הבא, בפסוק ת'זיין, כתוב, שכששאול חזר הביתה, הם פגשו את הדוד של שאול. אתם יודעים מי היה הדוד של שאול? מישהו יודע כאן איך קראו לדוד של שאול? קראו לו נר. ונר הזה מחפש את שאול בנרות, והוא רוצה לדעת איפה הוא היה. ויאמר שאול אל דודו, ששאל אותו, איפה הייתם, מה עשיתם? הגד יגיד לנו, כי נמצאו האתונות. כן, הלכנו לנביא, הוא אמר לנו שכבר מצאו את האתונות. ודבר המלוכה לא יגיד לו, אשר אמר שמואל. מה אמר שמואל? שהוא יהיה מלך? או שמואל אמר לו, אל תספר. הפשט היותר נכון הוא, שאם זה היה שהוא אמר לו את דבר המלוכה,
אז היה צריך להיות כתוב, ואת אשר אמר שמואל, את דבר המלוכה לא יגיד לו. אבל זה לא כתוב כך. כתוב, ואת דבר המלוכה לא יגיד לו, אשר אמר שמואל, כלומר שמואל אמר לו לשמור את זה בסוד. בינתיים אין שום משמעות למשיכה של שאול כמלך, הכל בסודי סודות, לא מפרסמים. ולכן, עכשיו הולכים להראות לכל העם, שהקדוש ברוך הוא בחר בשאול. איך עושים את זה? עושים את זה באמצעות גורל. והגורל היה דבר חשוב ביותר בתקופה הזאת. כמו שנאמר בפסוק, בחק יוטל את הגורל ומאשם כל משפטו. חלוקת הארץ בגורל זה משהו שאף אחד לא חלק עליו או ערער עליו אף פעם. גם כאן, שאול נלכד בגורל. מה אומר להם? שמואל, אתם רואים? זה הסימן שהקדוש ברוך הוא בחר בו. פסוק כ"ד. ויאמר שמואל על כל העם, הראיתם אשר בחר בו השם? ותראו איזה יופי של החלטה של הקדוש ברוך הוא, כי אין כמוהו בכל העם. ויריעו כל העם ויאמרו יחי המלך. אז הוא כבר מלך או לא? ואז. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה, לא ברור בדיוק מה זה, האם זה מה שמופיע בהמשך או לא, או בפרק ח', ויכתוב בספר, וינח לפני השם, וישלח שמואל את כל העם יש לו ביתו. מה אשמע מזה? ששאול הוא כבר מלך. אבל, הוא לא הולך לארמון, הוא לא בונה לעצמו בית מלכות, וגם שאול הלך לביתו גבעתה. וילכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בליבם, אבל זה לא היו הרבה אנשים. ובני בליעל אמרו, מה יושיענו זה? ויבזו, ולא הביאו לו מנחה, ויהי כמחריש. שימו לב, היה כבר גורל אלוהי. הייתה הכרזה של נביא, הקדוש ברוך הוא רוצה אותו, ושאול הולך הביתה, וחלקים מאוד משמעותיים מהעם לא מקבלים את הבחירה. אומרים לו, לא, אנחנו לא רוצים אותך. מתי שאול הופך להיות מלך באמת? רק בפרק הבא. ושימו לב, שאול המשיך לעבוד בשדה, פסוק A של פרק י' א'. והנה שאול בא אחר הבקר מן השדה. הוא חורש בשדה. הוא בכלל לא משמש בתפקיד הדרגתי. ויאמר שאול, מה לעם כי יבכו? יש איזה משבר, מה קרה? ויספרו לו את דברי אנשי יבש. ורק אז. ותצדח רוח אלוהים על שאול כשמוע את הדברים האלה, והאיחר פה מאוד. ורק כשהוא מנצח בקרב בפסוק י' באים ממחרת, וישם שאול את העם שלושה ראשים, ויבואו בתוך המחנה באשמורת הבוקר, ויקו את המון עד חום היום, ויהי הנשארים, ויפוצו ולא נשארו, והם שניים יחד. רק אז, שאול מתחיל להתנהג כמלך, ויאמר העם אל שמואל, מי האומר שאול ימלוך עלינו, תנו האנשים ונמיתם. כלומר, מי זה שמזלזל בשאול? מי זה זה שמבזה את השלטון? אנחנו נמית אותם, כמו שכתוב, בספר יהושע. אומר להם שאול לא, ביום השאול לא יומת איש ביום הזה. כי היום עשה השם תשועה בישראל. ואז, ורק אז, ביום השמואל אל העם, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה. וילכו כל העם הגלגל וימליכו שם את שאול לפני השם בגלגל, ויזבחו שם זבחים שלמים לפני השם, וישמח שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאוד. שימו לב, המשיכה לא הייתה משמעותית. הגורל שגילה את רצון השם לא היה משמעותי. רק כשהעם המליכו את שאול, אז שאול התחיל להתנהג כמלך. לפני זה הוא הלך הביתה. לפני זה הוא היה הולך כל בוקר לעבוד בשדה. אנחנו רואים עוד פעם, חד משמעית, מי שממנה את המנהיג זה העם
וכשיש התנגשות בין רצון השם שבא לידי ביטוי על ידי דברי הנביא לבין רצון העם, העם מנצח. אני רוצה, לפני שנתקדם עוד קצת הלאה, להסביר למה כתוב ככל הגויים. לא מדובר על ביקורת. אחת המימרות היחידות בשס, שאין עליהם מחלוקת, היא הקביעה של שמואל הדיין, דינה דמלכותא דינה. כלומר, אדם שהוא אזרח במדינה מסוימת, מחויב לחוקי המדינה, ולשלטון יש זכות לגבות ממנו מיסים. אני אקדים הקדמה קצרה שנדבר עליה עוד בהמשך בשיעורים נוספים, שיש הבדל גדול מאוד בין אדם רגיל לבין שלטון. אדם רגיל שרוצה להוציא כסף מחברו, הוא צריך להביא ראייה, המוציא מחברו עליו הראייה. בלי ראייה, קבילה מבחינה הלכתית, לא תוכל להוציא כסף. לעומת זה. כלומר, אולי אני אוסיף עוד משפט. הנחת היסוד היא שאם הכסף לא בידך, הוא לא שלך. אתה רוצה להגיד שכסף שנמצא בידיים של מישהו אחר הוא שלך, חובת ההוכחה עליך. אבל כשמדובר ביחסים בין האדם הפרטי והשלטון, זה הפוך. אם יש ויכוח בינך לבין מס הכנסה, בין האזרח הקטן לבין ה-IRS, מי שמנצח זה השלטון. לא בגלל שהוא יותר חזק, אלא נטל ההוכחה שאתה לא חייב מוטל עליך. לשלטון מותר להכניס את היד שלו לתוך הארנק שלך ולקחת כסף. אם אתה חושב שכבר שילמת את מה שאתה צריך, תביא הוכחה. זה בדיוק הפוך מהיחסים בין שני אנשים רגילים. אז דינה נמלכות הדינה אומר, שלשלטון יש זכות לגבות מיסים. מי נתן להם את הזכות הזאת? האם זה שהקדוש ברוך הוא מינה את השלטון הזה, זה נותן להם כוח לגבות מיסים? או שהמקור של הסמכות הוא אחר לגמרי? אומר הרשב"ם, נכדו של רש"י, לפני 1,000 שנה, כל מיסים וארנוניות ומנהגות של משפטי מלכים, שרגילים להעניק במלכותם, דינאו, זאת ההלכה. לא רק החוק, שכל בני המלכות מקבלים עליהם ברצונם חוקי המלך ומשפטיו, וילקח דין גמור, ואין לה מחזיק בממון חברו על פי חוק המלך הנהוג בעיר משום גזל. אומר הרשב"ם, מקור הסמכות לגבות מיסים הוא בידי העם. העם נותן בהסכמתו לשלטון את הזכות לגבות מיסים, ולכן זה בסדר שהשלטון גובה מיסים. למה? כי בני המלכות הם מקבלים עליהם מרצונם את המלך, את חוקי המלך ומשפטיו. אם יש שלטון שמסתרר על העם, אין לו זכות לגבות מיסים. שלטון שלא נבחר על ידי העם, פוקד זכותו לגבות מיסים. הרמב״ם אומר את זה בדרך קצת אחרת, אבל את אותו רעיון. הרמב״ם חי כמעט קצת פחות מ-200 שנה אחרי הרשב״ם. לפני יותר קצת יותר מ-800 שנה. אומר הרמב״ם בהלכות זה לאהבה עבדה. לפי שדין המלך דינו. איזה מלך? כל מלך, זה לאו דווקא מלך יהודי. ככל הגויים. ולא עוד. אלא שהוא מי שמבריח את המכס. אלא שהוא עובר המבריח ממכס זה, מפני שהוא גוזל מנת המלך. בין שהיה המלך גוי, בין שהיה מלך ישראל. כלומר, אומר הרמב״ם, אסור להעלים מיסים.
גם עם המלך ישראלי וגם עם המלך לא יהודי. אבל הרמב״ם מסייג, במה דברים אמורים? במלך שמטבעו יוצא באותן הארצות, שהרי הסכימו עליו בני אותה הארץ, ושמחה דעתן שהוא אדוניהם והם לא עבדים. אבל אם אין מטבעו יוצא, הרי הוא כגזלן בעל זרוע. מקורו של הרמב״ם הזה הוא בירושלמי. הוא נראה אותו בישר. המקור של הירושלמי הוא בנאום מאוד מעניין, שנעמה אביגיל, נאום נבואי שנעמה אביגיל לפני דוד המלך, לפני שהוא היה. אומר הרמב״ם, איך אנחנו יודעים שהעם מסכים שפלוני יהיה מלך? אנחנו בודקים. האם הציבור משתמש במטבע שהמלך טבע? אז אם במדינה מסוימת האזרחים משתמשים במטבע אחרת, לא במטבע שהשלטון יצר, כלומר אין להם אמון במערכת המוניטרית, זה אומר שהם לא מכירים בשלטון. אבל בעצם, כדי שמלך יוכל לגבות מיסים, צריך את ההכרה של העם בשלטון שלו. צריך את ההסכמה שלהם. ואם לא, אם הוא יסתרר עליהם בכוח, הרי הוא כגזלן בעל זרוע. שודד. הוא כמו חבורת ליסטים המזוינים, שאין דיניהם דין. וכן מלך זה וכל עבדיו כגזלן לכל דבר. אנחנו עוד נראה מה המקור של הרמב״ם הזה, ומה אנחנו יכולים ללמוד ממנו ואיך לומדים אותו. בכל מקרה אנחנו רואים פה דבר חד משמעי. אתה רוצה לדעת אם המלך הוא חוקי או לא? תבדוק אם הוא שולט על העם מכוח זה שהעם קיבל את השלטון הזה, או שבכוח הזרוע בהפיכה צבאית, המלך הזה תפס את השלטון. קל וחומר אם הוא תפס את השלטון תוך הישענות על הכידונים של צבא זר. רק שלטון שקיבל את הסכמת העם, הוא שלטון שעליו חל הדין של דינה למלכות הדינה. זה משהו אוניברסלי, זה גם בישראל וגם באומות העולם. זה נקרא ככל הגויים אשר סביבותיי. המשפטים האלה הם משפטים אוניברסליים. הרב ישראלי גם חידש, אנחנו נדבר על זה עוד בהמשך, שגם מלחמה זה דבר חוקי, אם הוא נעשה לפי הכללים הבינלאומיים שהאומות הסכימו עליהם. זה לאו דווקא משהו ישראלי או יהודי. אבל נדבר על זה בפעם אחרת, לא עכשיו. אני רוצה עכשיו להוכיח את כל מה שדיברתי היום משני מקורות שונים לחלוטין. בואו נראה מה כתוב במקור מספר 7, בפרק הראשון בתורה, פרק א' בספר בראשית פסוק כ'. הקדוש ברוך הוא לוקח פה ריזיקו, הוא לוקח על עצמו סיכון אדיר. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. לכאורה, יש כאן עבודה זרה בשיתוף, חס וחלילה. לכאורה, הקדוש ברוך הוא לא אחד יחיד ומיוחד, ואנחנו הרי אנשי אמונת הייחוד. אומר רש"י, נעשה אדם, מה זה בלשון רבים נעשה? אף על פי שלא סייעו ביצירתו, ויש מקום למינים, לכופרים, לרדות. לא נמנע הכתוב מללמד דרך ארץ ומידת ענווה.
שיהיה הגדול נמלח ונוטל רשות מן הקטן. ואם כתב, אעשה אדם, לא לימדנו שיהיה מדבר עם בית דינו, אלא עם עצמו. ותשובת המינים, אומר רשי, כתב בצידו, והעברה אלוהים את האדם, ולא כתב ויבראו. מה אומר רשי? שיהיה הגדול נמלח. מה פירוש המילה מלך בעברית? זה מאוד מעניין, דיברנו לפני כשעה, שזה מאוד חשוב ללמוד תורה בעברית. מה פירוש מלך בעברית? מלך בעברית פירושו להימלך, בעברית פשוטה זה להתייעץ. מלך זה לא זה שמחליט בעצמו ולבד. מלך זה זה שמקבל את הסמכויות שלו מהציבור, ומקבל את הסכמת הציבור לפעולות שהוא רוצה לעשות. זה חידוש אדיר לקרוא למלך מלך. אני רוצה להראות לכם את זה בפסוקים מאוד מעניינים במיכה, שמדברים, אני מקווה, על מה שקורה בדורנו בארץ ישראל. הנביא מיכה מדבר על הגאולה. אני מקווה שאנחנו בהתחלת את הגאולה. ומלך השם עליהם בהר ציון מעתה ועד עולם. זה מה שיקרה בסוף הגאולה. ועכשיו הוא מדבר על הביטויים שהם היו הבסיס להקמת גוש עציון לפני כ-90 שנה. כמעט 100 שנה. ואתה מגדל עדר. מגדל עדר זה מקום בגוש עציון שממנו רואים את הר הבית. אופל בציון. עדיך תהתה ובא הממשלה הראשונה ממלכת לבת ירושלים. גם הקשר בין גוש עציון לירושלים נזכר פה, אנחנו לא נאריך בדברים, אני רוצה להגיע לפסוק הבא. שואל הנביא מיכה, ואפשר לקרוא את הפסוק הבא בשתי צורות. אני מציע לכם לקרוא את הפסוק כך, אתה, למה תרי רע? המלך אין בך, אם יועצך עבד, כי יחזיקך חיל כיולדה. אני קורא עוד פעם לפי ההצעה שלי. אתה, למה תרי רע? למה את צועקת? הוא מדבר אל היולדת. היולדת היא זו שמבשרת לנו את הלידה, את הגאולה, את ההתחדשות, את התקופה החדשה של ימות המשיח. אתה, למה תרי רע? למה את צועקת? כל יולדת כמעט צועקת. המלך אין בך? את במשבר כי אין לך מלך? אם יועצך עבד? כי יחזיקך חיל כיולדה, חיל זה פחד. יש כאן תקבולת בין מלך ויועץ. אמנם אפשר לקרוא את הפסוק אחרת. אתה למה תרי? רע המלך אין בך אם יועצך עבד. כלומר, התקבולת היא בין רע המלך ליועץ. אבל בפשטות, מלך ויועץ זה אותו דבר. המלך הוא זה שמתייעץ. כמו שמלך מלכי המלכים מתייעץ עם בית דינו כשהוא ברא את האדם. לא מדובר על מונרכיה. מדובר לא רק על מלך שנבחר על ידי העם, ושמקור הסמכות שלו היא העם, אלא מלך שבכל רגע ורגע צריך לשאול את עצמו מה דעתו של העם, לאו דווקא ישירות, זה גם יכול להיות באמצעות הנציגים שלו. ובעם ישראל, אחת הדרכים לדעת מה רצון העם, זה סנהדרין,
שמייצגת את 70 הדעות. ואומר הרמב״ם, למה יש 70 חברים בסנהדרין? כדי שכל הדעות יהיו מיוצגות. וכשהמלך מתייעץ עם הסנהדרין, מה שנקרא עיני העדה, הוא בעצם מתייעץ עם עם ישראל. הוא צריך לקבל את האמון, את ההסכמה של הקונגרס, של הסנאט, של הכנסת, כל מקום איך שהעם בוחר לחלקל את ענייני הציבור שלו. מלך ויועץ זה אותו דבר, להימלך פירושו להתייעץ. דמוקרטיה זה משהו יהודי שהתחיל כבר לפני קרוב ל-6,000 שנה. זה התחיל בעם ישראל לפני 3,500 שנה. זה קיבל משמעות הרבה יותר חזקה לפני 3,000 שנה. אנחנו זכינו בדור שלנו לחדש את העניין הזה, ולהקים מדינה יהודית עצמאית פה בארץ ישראל, מדינה יהודית שמתוך כך היא גם אמורה להיות מדינה דמוקרטית. האם למישהו או מישהי יש שאלות? יש שאלה גם בעברית בתוך הצ'אט בוקס. אוקיי, אז בואו נראה. חנה שואלת, מול יהושע ושאול, נראה שהחלטת העם הייתה פה אחד. מי אמר שזה היה פה אחד? זה היה על פי רוב. מה אם יש מחלוקת? אחרי רבים להטות. כמו שבסנהדרין מכריעים על פי רוב, כך גם במחלוקת פוליטית מכריעים על פי רוב. למשל, שהייתה מחלוקת בין תבני לעומרי, חצי היה פה וחצי היה פה, 4 שנים היה מאבק, אחר כך הרוב הלך עם צד אחד, והכל בעם ישראל, כמעט הכל, הולכים על פי רוב. אם אין לאף אחד שאלה, אני רוצה לשאול, אולי זה בשביל שירים הבאים, למי יש הרשות להצביע? לכל האזרחים. אוקיי, אז מה זה אזרח? מישהו בגר... אזרח זה זה שמשלם מיסים. אוקיי, אוקיי, לא, אני מישהו... אחד, אזרח זה זה שיש לו את הזכות להשתתף בבחירות. אוקיי, אז אם המדינה תאמר שגם האנשים שגרים בארצות הברית יכולים להצביע, אז הם יכולים להצביע גם בעד זה? אני אגיד לך את האמת, אני אציע להם לא להצביע. אני חבר ב-RCA, כי ביקשו ממני להיות חבר, אבל אמרתי להם, אני לא משתתף בהצבעות. זה לא צודק. לא, אני רק אומר, בארצות הברית, מישהו שהוא American citizen יכול להצביע אף על פי שהוא גר בארץ, למשל. גם בארץ אפשר לעשות את זה, זה לא אוטומטית, אם אתה נמצא בשליחות של המדינה בחוץ לארץ, אתה רק יכול להצביע. רק שליח, אבל לא איש רגיל. נכון, נכון. זה החלטה שצריכה להתקבל על ידי הכנסת, על ידי הרשויות, אוקיי. אוקיי, אז זה מה שאתה אומר, כל מי שהכנסת אומר יכול להצביע, נכון, הוא יהיה מצביע. לפי החוק, זה יהיה גם לפי הלכה, אז הלכה יקבל את הדעה הזאת, אוקיי. נכון, בדברים האלה החוק הוא קובע. אוקיי. בכל הדברים הפליליים, למשל, לבית דין אין מה להגיד בכלל, החוק קובע. אוקיי. אוקיי, אם יש לו מישהו, כולל נשים, בטח, אני חושב, אני גם... ברור, מה. גם על זה היה ויכוחים, תדעו לכם, שעד לפני, במאה הקודמת, או בהתחלת המאה ה-20, בהרבה מאוד מקומות בעולם לא היה זכות בחירה לנשים. נכון. לא אקטיבי ולא פסיבי. נכון. הרב קוק, כידוע, התנגד לבחירות לנשים, אבל כאשר... הרב קוק התנגד לבחירת נשים אקטיבית, פסיבית, זה בכלל לא עלה על הפרק. השאלה אם יכולים, אם אנשים רוצים להיות נשים למלכה, המלך... נדבר על זה בהמשך. כן, צריכים לדבר על התוספות. נדבר על זה בהמשך. על דבורה, כן, כן, זה בהמשך. זה לא רק דבורה, זה גם גולדה. אוקיי, גם גולדה, בסדר. בסדר. אוקיי. אוקיי, כולל גויים. יש כאלה שבישראל הייתה מלכה שקראו לה שרה. אבל אנחנו לא מדברים על פוליטיקה. כן, אז חנה שואלת, כולל גויים שמשלמים מיסים למדינה. נכון, בוודאי. בוודאי, אוקיי. לא רק שהם יכולים לבחור, הם יכולים גם להיבחר.
כן, זה מה שאמרת, שרבי ישראלי. זה מה שאמרתי בשם הרב ישראלי, כן. כן, כן, אמרת. אוקיי, anybody have any questions? או אני דיברתי קצת. אבל זה מעניין ההבדל בין הרב הראשי לישראל, הרב הרצוג, שהיה במידה מסוימת מורו ורבו של הרב ישראלי, הוא גם בחר בו לבית הדין הגדול, לבין הרב ישראל, לפי הרב הרצוג, אין לנו ברירה, חייבים לתת להם זכות עצמה, כי אחרת אנחנו נהיה מנודים בעולם, ולא יכירו במדינת ישראל. זה אבל גם הרב ישראל אומר לא, זה לא בגלל זה, זה בגלל שזה בסדר על פי ההלכה לכתחילה. אוקיי, okay. מאוד מעניין. אוקיי, okay, אז anybody have, יש לך מישהו עוד שאלות, אז נראה לכם בשבוע הבא. אם יש עוד שאלות, בבקשה. You can unmute. איך אומרים unmute באנגלית? בעברית. באנגלית? גם בעברית אומרים unmute. Unmute, אוקיי, that's why. כמו איך אומרים אמבולנס בעברית. אוקיי. אבוקדו. טלפון. אומרים unmute גם בעברית. אוקיי, בסדר, בסדר. אוקיי. להפסיק את ההשתקה. לבטל את ההשתקה. אוקיי, זה unmute is better. אוקיי, כל אחד יחליט. תודה רבה, בבקשה, ונראה בשבוע הבא. נתראה בשבוע הבא, בעזרת השם. רצינו להגיד שזה היה מאוד מאוד מעוניין, מאוד. מעניין. תודה רבה לך, תודה רבה. תודה לך. שקויה, שקויה. באמת תודה רבה. גם התוכן וגם העברית, נכון? העברית שלי בסדר. אני חושב כולם פה דוברי אנגלית במקור, אני חושב. אני לא חושב יש מישהו ש, you know, זה מאוד יפה. העברית שלי זה לא אשמתי, אני פשוט דור שביעי בארץ. כן, אוקיי. הסבא של הסבא שלי, הם עלו ב-1808. אז זכית. נכון? כל יום מודה לקדוש ברוך הוא בלילה. אנחנו פה רק 7 שנים זכינו, ברוך השם, אבל זה משהו. ברוכים הבאים. אוקיי. אוקיי, thank you everybody. I'm going to switch to this. להתראות. תודה רבה. Tomorrow, of course, you know, Shuli Mishkin will be speaking at 11, no, 12. Her talk is at noon, 7 p.m. in Israel, part 2 of her series on the Middle Ages, Jews of Israel during the medieval period. As she mentioned last week, a very neglected topic. And then tomorrow night, for those who have insomnia in Israel and for those who don't hear, at 8:30 p.m., 3:30 a.m. in Israel, Shoshana Shachter will be giving the Parshat HaShavua shiur, and then my shiur on the Siddur 9:30. I know it's getting very tight for anybody in Israel, and but if anybody, 9:30 Friday morning, my shiur on the Siddur, and Menachem Liebtag on Sunday morning at 11. Monday, we're going to be starting a new series. Lindsay Hartz will be starting a series on translations of the Bible. We'll send out, I think it's on the website, but we haven't sent out a dedicated email. I'll do that in the next day or so. Okay. Toda rabash lekulam shabbatim v'ani mekaveh she'nehneitem mehashiur. Okay. Lehitraot v'tazmin et chaverchem she'yavo l'shiur zeh l'shiur macharim in English. Even if they don't know Hebrew, they can come to many shiurim. Okay. All the best, everybody. Have a great day. Okay, let's bye-bye. Try to get rid of these transcripts in general. Yeah, I don't know. The transcript, yeah, it shouldn't have gone on. I don't know. There is a way to get rid of it individually. I don't know how to get rid not of it. Not on my phone. For everybody. Oh, not on phone. Yeah, so I apologize. Yeah, next week, I didn't realize, of course, in Hebrew, it makes no sense to have it on. In English, it makes sense. Some people, it's helpful, but the Hebrew doesn't make any sense. But, and if saying it to me, how to get rid of those the scribbles, which I see got rid of now. So I don't know how, well, that's because we're not sharing the screen. I don't know who did that, but anyways. Okay, we'll see you all tomorrow, I hope, and all the best. Have a great day. And by the way, next, I know there are very few people left, but next Wednesday night, Moshe Sokolow is starting, he'll be giving a class on how the Tanakh was put together. So watch for that. Okay, bye-bye.